קודם כל, תודה רבה לכל הפעילים שהגיעו. ובראשית דבריי אני רוצה להגיד לכל אחד ואחד מאזרחי ישראל שהצביעו ישראל ביתנו. זה היה מאוד מאוד פשוט. אני מבין את כל אחד עם כל ההתלבטויות, ואני ראיתי הרבה מערכות בחירות, כל כך הרבה. מעולם לא ראיתי כל כך הרבה לחצים, פיתויים, איומים, שקרים ששמענו בזמן הקמפיין האחרון. ולכן כל אחד שהצביע, באמת מגיע לו כל הכבוד וכל הערכה. מה שחשוב היום, הערב, להבהיר פעם נוספת, כל מה שאמרנו לפני הבחירות, אנחנו אומרים גם אחרי הבחירות. לנו יש אך ורק אופציה אחת, ממשלה לאומית ליברלית רחבה. מורכבת מישראל ביתנו, ליכוד, כחול לבן. אני שמעתי הרבה פרשנות בדרך לכאן, ואני כמובן מצטער לאכזב חלק מהפרשנים, חלק מהם קיוו, כתבו, שלאחד אפילו היו חלום, היה חלום שאנחנו נחזור לחמישה מנדטים, היו חלומות שאנחנו לא נהיה לשון המאזניים, אז אני מתנצל אם הצלחנו לאכזב כמה מפרשנים. אבל מעבר לכך, אני באמת חוזר ואומר, למרות כל תזכורת שליברמן התנגד, אמר שממשלת אחדות לאומית היא ממשלת שיתוק, וכמובן הביאו רק החלק הראשון של הציטוט. אנחנו אמרנו תמיד שממשלת אחדות אפשרית אך ורק במצבי חירום. ואני אומר לכם, ואני אומר לכל אזרח שכרגע צופה בנו בטלוויזיה, המצב גם ביטחוני, גם כלכלי, הם מצבי חירום, הרבה יותר ממה שאפשר לחשוב, ואני לא רוצה פה לא להפחיד ולא לדכא אף אחד. אבל מכל הבחינות, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה ביטחונית, אנחנו אכן נמצאים במצב חירום. לכן מדינה חייבת ממשלה רחבה, לא ממשלה שמלחמת על ההישרדות משבוע לשבוע, מהצבעת אימון אחד להצבעת אימון שנייה. ולכן אני חוזר ואומר, לא יעזרו שום הצעות, שום פיתויים, לא רוטציה ולא תיקים ולא תקציבים. כל מה שאמרנו אנחנו ממשיכים. מבחינה מעשית, אני הייתי, מכיוון שמצב, כפי שאמרתי, הוא מצב חירום, כנראה נצטרך לעשות צעדים בלתי שגרתיים. ואם מותר לי, הייתי ממליץ כבר הערב לנשיא המדינה, שהוא הופך לדמות מפתח, לא לחכות אפילו לפרסום תוצאות ישירות, לא לחכות לפרסום תוצאות הרשמיות, אלא מותר גם באופן בלתי רשמי להזמין כבר יום שישי הקרוב. מה יותר טוב מלהזמין ליום שישי בצהריים גם את ראש הממשלה בנימין נתניהו, גם את יושב ראש כחול לבן בני גנץ לשיחה לא פורמלית. אני חושב ש
אין לנו זמן וצריך לעשות הכל ככה במקביל, לא לעשות את זה בטור, אלא לעשות במקביל. אנחנו יכולים, וברור שבכל מקרה יהיו מגעים לא פורמליים, יהיו שליחים מטעם עצמם ומטעם הצדדים, ולכן כדי לדלג על כל השלבים, אני חושב שהפעם מותר לנשיא להזמין את ראשי שתי המפלגות הגדולות לארוחת צהריים, יעשו אולי קבלת שבת ביחד, אולי ידברו על פרשת השבוע, יש פרשת שבוע מעניינת בסוף שבוע, הם ימצאו על מה לדבר. אבל מעבר לכך, אני חוזר ואומר, המדינה זקוקה לממשלה רחבה, ואני יודע שמישהו כבר מאותם פרשנים יגיד, אז מה, הם יכולים להקים ממשלת אחדות בלעדיך? לשתי המפלגות יש יותר מ-60 מנדטים ביחד. אין בעיה, גם זאת אופציה. גם אם הקימו ממשלת אחדות בלעדינו, זה עדיף מאשר להתחיל פה להתפתל, לדשדש ולדמם במסעים ומתנים בלתי פוסקים. אנחנו כמובן נשמח להיות חלק מממשלה כזאת, אבל גם בלעדינו זה עדיף מאשר כל מיני וריאציות של ממשלות צרות. גם בנושא של המנדטים ובנושא של המסעים ומתנים, אתם בטח תקראו הרבה מאמרים ותראו פושים והוא נפגש עם ההוא, אין שום מגעים מבחינתי שהם לא מגעים רשמיים. כל מה שתקראו, אל תאמינו. אך ורק מה שתראו, תוכלו לראות בדף הפייסבוק הרשמי של המפלגה ושלי. אני כבר עברתי תקופות כאלו לא פעם אחת. וכל יום, כל שעה, כל כמה שעות, אנחנו נראה המצאה אחרת.